והיום אני רוצה לתת כלי שאני חושב שהוא אחד הכלים הכי משמעותיים שיכולים להיות, לא רק באתגר המנהיגותי, אלא גם בחיים בכלל. זאת אומרת, מי שיקח את הכלי הזה ויעבוד איתו, זה דבר שישפיע לו על הזוגיות בעתיד, על החינוך ילדים שלו, על העבודה שלו, עם הטיפול שלו, עם הבוס שלו, עם ההורים, עם האחים בכלל, עם כל מצב, כל דבר, הוא יכול להתמודד עם הכלי הזה ולחיות פשוט חיים אחרים לגמרי. אני אמחיש עד כמה הכלי הזה הוא באמת קיים במציאות שאנחנו חיים אותה, ורק צריך לראות שהוא קיים ופשוט להשתמש בו. היה מבצע אחד, היה לקראת סיום התפקיד שלי, הלכנו לגל העומס שהיה בלחימה, לא יכולנו לצאת לאימון, ומה שעשו בזמנו, היו מוצאים כל פעם צוות לשבוע של אימון. ואנחנו מוצאים את הצוות שלי לשבוע, ויצאנו לשבוע העלאת כושר בווינגייט. זה בשבילנו היה גן עדן, ככה במקום עזה, למרות שהיה לנו גם יחידה מחוץ לעזה, תקופה איזה משמר הנגב, מגרש כדורעף, וכל הפליטים היה לנו. אבל לצאת ככה לשבוע על הים, לעשות הרבה כושר, ואנחנו בשבוע הזה, סוף שבוע, צריכים לצאת חמשוש, כל החיילים על מדי א', לקראת לצאת הביתה, אני בדרך אליהם מתדריך יציאה, ואני מקבל טלפון, ואני שומע את ה-MP שלי אומר לי, טל, תביא את החיילים שלך, אתם רוצים לעשות שבת מערבים, היום בלילה אתם צריכים לעשות מערב, תגיע לכאן מהר. ואני, מה מרגישים ברגע? אתה לא רוצה להחזיר את החיילים שלך עכשיו בחדשות הרעות, כמו ממתינים בו, עליו מה הם יגידו שתבשר להם את זה? מה אומרים? מה אומרים? איזה בס, מה עכשיו שבת, ואני מתחיל להתווכח איתו. תשמע, אדם בחדש. אני פעם האחרונה שהיה שבת מערבים שמסגר, זה היה הצוות שלי. עכשיו זה התור של הצוות השני, הם צריכים לסגור. לא, תשמע, הם כל השבוע התכוננו למבצע, ועכשיו אני צריך אותם באיקון, אני לא יכול, אני צריך לחזור. אני אומר, שם עם הציוד, הם צריכים לסגור שבת, מה אתה מחזיר אותנו? חבר'ה כבר על א', בדרך לצאת. ויכוחים, בעיות, בסוף גזירה, ואנחנו צריכים לחזור חזרה. אין לי מה לעשות, ואני בא לחבר'ה ולספר להם את זה, והם כמובן, מה מרגישים? באסה, שפוזים, באסה. ואנחנו מתחילים, אני בוחר את ה-12 לוחמים שאני לוקח איתי, וזה הכי באסה בכלל, מילה מבנה לוקח איתי. זה הכי טוב. ואנחנו מתקדמים לכיוון היחידה, ואני ככה רציתי לדגם אותם, ויצרתי להם עוד לארוחה בדרך, התעכבנו, והמ"פ התעצבן עליי, צריך עוד להוציא בהם מערב, שהיה כבר 5 אחר צהריים. תטוס לכאן מהר, ואנחנו טסים ליחידה, מגיעים ליחידה, כל החבר'ה שביחידה עוברים מב' לא', ואנחנו מא' לב', ומתארגנים על הציוד כל השבוע בכל דברים ביחידה, ואנחנו, אני כבר מהמ"פ לבינתיים יוצא לקבל נקודה בכיסופים, שם זה הציר המרכזי לכניסה לרצועה, שם אני מקבל את הסיפור, מה שהיה שם, על ציר כיסופים, פעם הכניסה לגוש קטיף, הייתה כולה פילבוקסים כל הדרך, כמעט פילבוקס. כל הדרך הייתה פילבוקס אחרי פילבוקס שמאבטחת את הציר, כי רגע אחד בלי שמירה, גם עם שמירה הפיגוע, רגע אחד בלי, זה לא יישאר נקי השטח, זה לא כמו בשטחים. נמצא לפעמים להרצאות שם, לישיבות תיכוניות, וזה כל מקומות, אני ממש שמעו מזה, אתה נוסע בלי הבטחה, אתה פה ישראל זה 10 דקות ואין שם שום חייל. ואז עלה לנו דבר כזה. אז באמת אחד הפילבוקסים זיהה מחבל שבא עם מטען ענק, בגודל דוד שמש, מטען שיכול להרים טנק. הניחו אותו קרוב לציר, וידעו דבר אחד המודיעין אמרנו שלא חימשו אותו. כל פיצוץ על 3 שלבים, שהשלב הראשוני כדי לפוצץ את החומר נפץ זה חימוש, זה איזשהו חומר נפץ קטן יותר שהוא מפעיל את השם. לא שיעור בחבלה. והחשש שהיה זה כמו הרבה פיגועים שהיו בזמנו בעזה, וגם אצל גלעד שליט זה היה מקרה הזה, שבעצם איזשהו פיגוע, מושכים את הכוח לרדוף אחרי המחבלים, שם חכה להם המטען, עולים על המטען, וזה מה שפחדנו ממנו, ואנחנו בעצם צריכים למקם מערב קרוב למטען, לחכות שעבור אותו מחבל לחמש אותו ולהוריד אותו. ובינתיים עד שאני מקבל את הפקודה, החיילים שלי מגיעים, אני אומר לסמה שלי להוציא אותם לתרגולות עד שאני מגיע, כבר השעה 12 בלילה, ממש מאוחר, ואנחנו צריכים עוד היה לצאת למערב. אני הולך ביחד עם המ"פ של הגזרה והמ"פ שלי לפילבוקס הקרוב, ואנחנו מתצפתים על האזור של המטען. איך שאני מסתכל על המטען,
מסביר לי איפה, אני לא רואה אותו בדיוק כי זה חושך, הוא אומר לי, זה המיטה, אתה תשב פה, זה בערך 100 מטר מהמיטה, אני חושב נמצא. שמים את הסגירות האחרונות, מסתובבים, ויש שם מסתובבים, מקבלים פיצוץ, המיטה נתפוצץ. לא מובן למה, לא מובן איך, אף אחד לא היה שם, התחלנו לתצפת, ראינו כנראה טעות במודיעין, והמיטה כבר היה מחומש, ולא מובן איך, אבל הוא התפוצץ. ואיפה הוא התפוצץ? בדיוק איפה שהבנתי שאני צריך לשבת. גם 100 מטר משם זה לא היה. עכשיו תראו מה זה, איך לפעמים האדם יכול להיות לו הרגע הכי קשה שיש. לסגור שבת עכשיו, כבר עלה לדבר של תכנוני, כבר את זה. תארו לכם שהיינו נשארים, שהייתי באמת מנצח בוויכוח, והיינו מרוויחים ויוצאים הביתה. מה קורה כבר בשעה הזאת? הצוות השני שהיה כבר מוכן ביחידה כל השבוע, הם מצאו את בעיה יושב שם על המיטה הזה. לא דבר, תארו לכם מה מחכה עוד חצי שעה, שעה במיטה. זאת אומרת, מה אני בא להגיד פה? שיש נקודה שלפעמים דבר שאנחנו רואים אותו הכי גרוע והכי קשה שיש, לפעמים זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. מי לא היה סוגר שבת, כל השבתות בשירות שלו בשביל להציל את החברים שלו מלשבת על מיטה כזה. בדרך אגב, זה היה לוחמים שזה ממש היינו צמודים, זה היה יחידה מגובשת, זה לא היה סתם איזה עוד... ממש, ותראו מה זה, איך הכל לטוב. זאת אומרת, יש איזו נקודה שמפקד צריך לדעת שכשהוא בא, וזה בדיוק מתחבר למה שאמרת, איך אני יכול לבוא עם רוח? שלפעמים דווקא בהכרזה כזו קשה, שבאמת אני מבין שכולם הולכים עכשיו להתלונן, אם אני מבין שיש פה נקודה שכרגע אולי אני לא יודע מה היא, אבל גם זה לטובה. וזה כלל שהוא לוקח אותנו בחיים, ולמה חשוב ללמוד אותו? מסיבה כזו שנמחיש אותה על סיפור של, מכירים את השחקן סטיבן סיגל? כן. כן? כיוון שהרבה, כולם מכירים אותו? כן. כיוון שיש כאלה שכבר לא יודע דברים, היום שחקן לא, כבר לא רואה... כן, עד היום. אז בפרטי הוא היה ממש פורסם, וידוע שהוא מומחה גדול למנות לחימה, המומחון שלו זה אייקידו, יש לנו מיוחדת שמשתמש בכוח של השני. ובבית ספר שלו בארצות הברית, יש לו בית ספר ששם הוא מאמין אנשים, מגיעים אנשים מכל העולם במיוחד להתאמן אצלו. יש שם דבר ממש מעניין, ש8 חודשים ראשונים שמישהו מגיע אליו לבית ספר, אתם יודעים מה הוא לומד שם? מה הייתם למדים? אתם צריכים לאמן מישהו להיות לוחם. מה הדבר הראשון שתלמדו? כושר. כושר, מה הוא? שמעת. מה הוא? פרוגה, חשיבה. מה הוא מלמד אותם? 8 חודשים, תבינו. שחמט. לא מדבר איתכם חודש, כמה אימונים ראשונים, תחילת אימון 10 דקות. 8 חודשים רק בזה מה שעושים, הוא מלמד אותם איך ליפול כמו צריך. כל היום מפילים אותם. מי שעשה קורס צניחה, אז הוא מכיר את זה. אבל אתה מתגלגל ממנו. אז זה רק כמה שעות. 8 חודשים אתה לומד איך ליפול. למה הוא לומד איך ליפול? הוא אומר שאין קרב שאתה לא נופל. ומתי בן אדם הפסיד את הקרב? שהוא לא יודע לקום מהנפילה שלו. אם אתה לא יודע לקום מהנפילה, זהו, ברגע הזה הפסדת את הקרב. ובדרך כלל אנחנו חיים איזשהם חיים, שאנחנו באיזושהי שאיפה, שאני לא רוצה ליפול, אני רוצה הכל טוב. זאת אומרת, לפעמים שהחייל שלי מאכזב אותי, מה כל כך קשה לי עם החייל? לא רק מה שאמרתי לו והוא לא עשה, אלא כמו יש איזו טענה פנימית, אני יודע לך זה משהו שהולך בתת מודע של האדם. זאת אומרת, למה לפעמים לוקחים את זה כל כך קשה, כל כך מתעצבנים? איזושהי אכזבה מסוימת. למה אתה מתנהג ככה? ותדעו שהאכזבה הזו, אחד הסיבות לגירושים, שנה שעברה התגרשו כמעט 12,000 זוגות. זאת אומרת, כמעט 24,000 אנשים גרושים. למה? בסדר פרוקות. כן, נפלו ועוד לא לקום. כי בן אדם שהוא בא, מכיר לפחות ככה בעולם החילוני, ככה, באדם בא, נפגש עם מישהי, בודק אותה מכל הכיוונים. גר איתה, טס איתה, עובד איתה, הכל בודק אותה, כי מה הוא לא רוצה? לא רוצה, רק איך לא תעצבן אותי, תשגע אותי בעיות. וככה בודק, נשים יותר מנסחות באופן טבעי, אבל כאילו גבר, בדרך כלל יש אצלו די חזק העניין הזה, לא רוצה להיכנס למשבר. לא רוצה בעיות, אז הוא בודק מכל הכיוונים, פתאום מתחתן. יש דבר אחד שהוא לא יודע. אישה שמתחתנים איתה זה לא אישה בהיריון. אישה בהיריון, לא אישה עם ילד. בהיריון שני זה לא הריון ראשון, זה בהיריון אחר. כל פעם זה משהו אחר מגיע.
וזה משהו אחר, ואתה פתאום הוא לא יודע איך להתמודד, פתאום מגיעים לקשיים, עד עכשיו סבבה היה כיף, עכשיו שזה דברים קונקרטיים וחשובים, אני כבר לא יכול לצחוק עליהם ולקחת אותם מהצד, ולכן פתאום מגיעים למשברים. במשבר הזה, אחד הדברים שהכי קשים במשבר הזה, אתם יודעים מה? איך היא עבדה עליהם. גם כלפי האישה, איך הוא עבד עליהם. לא ראו את זה. וזה אחד הדברים שאומרים כאילו, וואי, אולי עשיתי טעות, ובורחים. בן דוד של אשתי, הוא חבר 8 שנים. אחרי פחות מחצי שנה מהגרוש. 8 שנים, מה קרה? לא ראית? מה אומר? טוב, אני לא רוצה שתהיה אמא של הילדים שלי, איפה ראית את זה? לא ראית את זה 8 שנים. טוב, בקיצור, זאת אומרת אחד האכזבות הקשות זה למה החייל שלי לא מושלם. גם כלפי הילד, שילד לא מקשיב, שילד נדע כמו צריך. למה הוא לא מושלם? למה הוא לא עושה מה שצריך? זאת אומרת, למה יש לי איזשהו משבר לפעמים שאני צריך להתמודד איתו? לפעמים מה שקשה לי זה בראש אני יודע שהחיילים הולכים להתלונן על מה שאני הולך לבקש מהם. אני מדבר איתכם שוב על התהליכים, מתי אתם מודעים, למה לפעמים אני בא ישר בתקיפות? למה שאתה בא לבשר להם שהם צריכים עבודה, אתה בא עם פנים כאלה במקום זועף כזה, למה? כי אני כבר כועס עליהם, על מה? על זה שהם הולכים להתווכח איתי, והולכים להתלונן עליי. זאת אומרת, המקום הזה שהוא יודע את זה, אני כבר כועס עליו. אז אני כבר בא במקום תקיף, מקום כזה, קר כזה. למה? כי יש נפילות. ויש נפילות והבעיה שאנחנו לא רוצים אותם. התרבות היום היא איזושהי תרבות, בוא נעשה לך הכל, רק מה? שלא תחווה משבר, שלא תחווה קושי. אפילו לקחו אנשים, תעבוד קשה, תקרא את עצמך, למה שבסוף לא יהיה לך קשה, רק לא יתמודד עם קושי. צריך להבין שאין מציאות כזאת. אין מציאות. כל אחד כאן הולך לעבור קושי. אם זה עם המפקדים שלו, אם זה עם החיילים שלו, אם זה בעתיד בזוגיות שלו, עם הילדים, תמיד הם תעבור קשיים. אין דבר כזה לעבור קשיים. רק מה השאלה היא? איך מתמודדים? איך מתעלים מהם? זה השאלה. ברגע שאני מניח את זה שאני כל הזמן מחפש לא להגיע לבעיות, או מתעצבן על למה הגעתי לבעיה, מה אני צריך לשנות את הדפוס שלי? איך אני מתמודד איתה? זאת אומרת שכשאני אומר הכל לטובה, שאני בא לאיזושהי נקודה, שאני בא למשבר, לקושי מסוים, ואני אומר הכל לטובה, למה זה בא לקחת אותי? זה בא להוציא אותי מהמצב שבדרך כלל שיש איזשהו משבר, אני מתחיל להאשים את כולם. המפקדים האלה, החיילים האלה, האנשים האלה, ברגע שאני כל הזמן בהאשמות, אין לי סיכוי לעלות כמעט. כי אני בעצם מה אני תולה את ההתרוממות שלי? בכל העולם. זאת אומרת, למה המצב שלי רע? כשאני מאשים, למה המצב שלי רע? כי? אתה מאשים את כולם חוץ לעצמך. כן, כי המפקד שלי הוא עושה לי את הרע. זאת אומרת, במי אני תלוי עכשיו אם יהיה לי טוב או לא? המפקד. המפקד. זה החיים הכי גרועים שיכולים להיות. אם אתה כל היום, למה עכשיו יש לי בעיות בזוגיות? כי אשתי מתנהגת רע, כי בעלי הוא לא בסדר. אז זה הכי גרוע שבעולם, את עצמנו אנחנו בקושי שנים. כמה תכונות היינו רוצים לשנות בעצמנו ועם עצמנו. אז את האחרים אנחנו נוכל לשנות, זה מאוד מאוד קשה, כמעט בלתי אפשר. אבל אם אני מבין, לא, הכל יש לי פה משהו שאני צריך להתמודד איתו. אני צריך להבין רק מה, איך אני מתמודד איתו, כי יש לי את הכוח ואת היכולת להשפיע ולשנות. יש לי את היכולת לפעול פה במציאות, אני מפסיק להיות סטטי, כי הסטטי הוא מאשים, למה עשיתם לי, ואני מתחיל להיות אקטיבי ולהתחיל לפעול. יש לי פה משבר ואני מתחיל להתמודד איתו. ומה הנקודה שעוזרת לצאת, להגיע לנקודה הזו, למקום הזה? הכל לטוב. אם אני מבין שכל מקום יש לי פה הזדמנות, אז אני מתחיל לפעול. אני מפסיק להיות סטטי ולהיות מאשים, אני מתחיל להתמודד מול המציאות.